יאללה. נתחיל? כן, כן, כן. הולכים, הולכים. לאט? נדה רוצה לאט. טוב, בסלו מושן. אמרו לך, מירי, בואי נעשה כתבת מגזין למהדורת השבת. כן. אז שמת על עצמך משהו? ככה את מסתובבת תמיד? לא. נגיד, גן שעשועים עם ילדים. זה מה שאת לובשת? קודם כל, אני שונאת גני שעשועים. מבחינתי זה, יש פעם קירות מוות, אני לא מבינה, יש שם כאילו קיר, ואז אין, לא הבנתי מה הילד אמור לעשות. מעין חלל כזה פתוח שמה? מה אני אמורה לעשות חוץ מלקבל התקף חרדה? אני לא יכולה לסט את זה. וכן, אני מאימהות האלה שבאות גם עם כאלה עקבים לגן שעשועים. כן? לא, או זה נע בין זה לבין שנראית בו סמרטוט רצפה. לפני שהייתי עם מירי מסיקה, הייתי הרבה יותר מופרכת. כאילו, הבמה הרגיעה אותי. תמיד אני אומרת את זה. הייתי, היה נוצות, היה הכל, היה צעיפי נוצות, היה כובעים. חבל. ככה אורי זיהה אותי, הוא אמר לי, מישהי שהיא עם כזה כובע וזה, מה הקשר? כולם ברימונים כאילו. ג'ינס וחולצה גזורה. ואת באת עם פרוות נוצות ופייטם. ופייטם. אני דרקווין. איזה יפות, אני כל כך אוהבת. היי. כאילו יש תחושה שכולם פה אומנים. גדלת עליי? זה הסוף. זה מחמאה או שזה בא לך למות? הכל טעים פה. גם פה הכל טעים. הכל טעים. אין מקום שלא טעים. מה את רוצה? תראי, תראי, תראי את הקרומבוש הזה. תראי מגש קפרזה, קרי ברוקולי וארטישוק. הסלק בעברית, תראי שיפה זה. תשונה, עם הריסה כזאת? כן. תראי כריך תלנדי. הנה. מה לא אוכל את ההטלה? דברים שהכבידו אחר כך. יאו, נאמר, בא לי אוף וקרי, אבל הרוף בטח יעלה לי. זה היה סון נראה. אכלתי דברים גרועים יותר. פשוט היום אני מהבוקר מצלמת אתכם, אז אין לי כוחות להתגבר על זה. איזה עונג, עם מלא. זה מפחיד הדבר הזה. שאני ילדה קטנה, אני רציתי, התעצבנתי על העזרת נשים, רציתי להיות באמצע, רציתי לשיר את התפילה, אולי בגלל זה אני הייתי זמרת, כדי שיקשיבו לי. כי באתי עם אבא שלי ולא יכולתי להיות איתו. נראה לי שמה שנראה בחוץ זה לא מה שבפנים, היא פשוט צדיקה שלובשת בגדים שכאילו חילונים. לחקור את המשפט כל באישה ערווה, איך מצמצמים את הדבר המדהים הזה. רק כאילו, מה, אני רק מי? אין בי עוד דברים, מחשבות, רגשות, עומקים. לא יכול להיות. ועוד נשים כאלה שהרוח שורה עליהן, הדבר האחרון שאני יכולה להגיד עליכן כנשים, כאינדיבידואליות ספציפית אתן, זה שיש, זה כל כך מצומצם למקום הזה, זה כל כך הרבה מעבר. זה משהו שאני לא יכולה להבין. יש לך שירים הכי יפים בעולם, גם במקום גם של ריצוי. כולם רוצים לשמוע אותם? לא. אני אעשה את השירים שלהם מדויקים לי. ואז היא פותחת את הפה, ולא אכפת לך כלום. בתוך התוכן. אתי אמרה לה איך שאת נשמה גדולה, ושלא להלחיץ אותך עם תהליכים שעוד לא טרם זמנה, שעוד לא הבקיעו. אוקיי. למה היא מתכוונת? זה באמת לא. אני, לא הייתי מתקרבת לדעת. הייתי אומרת את זה, אני לא... חייתי. חשבתי. הדלקת נרות זה בכלל מאימא של בעלי. וזה הרגל כזה שאימצתי לנו גם, זה נורא יפה לבקש. ואז אתה מגלה דברים, מה אתה מבקש? מה חשוב לך באמת? כי אתה עובר את היומיום שלך ואתה לא יודע שיש לך רגע. יש לך 5 דקות עכשיו, השם משוקעת, מה אתה רוצה? ואז אתה מגלה את האמת. אתה רוצה כסף, אתה רוצה אהבה. אתה רוצה שלום בית, אתה רוצה לא לריב, אתה רוצה להשתפל, לא יודעת מה, אתה פתאום... תראי, יש אנשים שיגידו שגם כשנופל לך ריס אתה יכול לגלות מה אתה באמת רוצה. נכון, לגמרי. אבל יש משהו בהתכנסות הזאת ובאנרגיה שמלא מלא אנשים בעולם עושים את זה באותו רגע, שהוא נורא יפה. אני מאוד מאוד חילונית, אבל אני באמת מאוד מאמינה. ואני יודעת להבחין בין חוקים שמתקנים אותי כאדם. שיכולים לעזור לי לבין דברים שנכתבו על ידי גברים לפני מאות שנים ואלפי שנים והם לא רלוונטיים להיום. לא כי אמרו אז אני עושה. שנייה, אני שואלת שאלות, אני חוקרת, אני... תראי, אנחנו, אין מה לעשות, אנחנו, המין האנושי זקוק למדבקות ואין כזה דבר, או שאת חילונית, או שאת מתחזקת, או שאת דתייה. זה הכיוון. אני חילונית לגמרי. חווה יחווה, איזו טעות מתוקה
נתת לעצמך לדעת. לא הצליחו להבין באמת אם את מעצימת נשים, אם את פמיניסטית, פעם התנגדת לזה שיקראו לך פמיניסטית. אני אגיד לך למה התנגדתי להיות לזה שאני פמיניסטית, בגלל שהפמיניסטיות שאני ראיתי היה בהם משהו מאוד מאוד צקצקני, לא מקרב. אני חושבת שצריך להדגיש את השוני. לא להגיד כולם אותו דבר, לא, לא, לכולם מגיע שוויון מלא. אבל אנחנו לא אותו דבר. ויש שוני, וצריך לחגוג אותו. ומתוך זה, לדרוש את מה שמגיע לנו. אבל לא על ידי עריפת ראשים, רמיסת אנשים אחרים, אלא על ידי לחזק נשים. לא להקטין. אז על חיר המכונת ותלדי בעץ ובנקלגילה עכשיו. צריך לשנות את עולם המושגים. בכלל, יש הרבה עבודה לעשות. אני רק אומרת שזה לא חייב להיות או-או, אבל הדרך לשם היא... אנחנו שם, אנחנו כבר בדרך. כן? הוא נגיע. מה שמביא אותי לשאלה הבאה. מה? את כבר כמה ימים בסערה די גדולה סביב השיתוף פעולה שלך עם אייל גולן. את יכולה לספר לי מהו השיתוף פעולה? שמעת איזשהו שיר? לא שרים איזה שיר? לא הולכת שמעת אותו? לא, יצא? אני לא שמעתי. גם אני לא. יצא שיר? יש שיר? יש מוצר שאפשר להתייחס אליו? לא, יש תמונה. יש תמונה. כן. יש סלפי משתיים בלילה באולפן הקלטות. עכשיו, כן. הסלפי הזה יכול להיות שהוא לא היה מדויק. השמיים לא בישרו על שערה. למה זה כל כך פגע בי? אני הייתי חבולה. אני כמה ימים חבולה. מרגישה כאילו שמו אותי בכיכר העיר, זרקו ליוונים. אני חבולה. מי שמכיר אותי יודע שכשאני אומרת את הדעה שלי ואני עומדת מאחוריה, לא מעניין אותי כלום. יכולים לקלל אותי, את הבנות שלי, לא מעניין אותי כלום. אני עומדת וזה לא מזיז לי. אני מכינה את עצמי, יש לי איזה חוסן נפשי פה. לא הוצאתי שיר ולכן גם לא התכוננתי וגם לא ידעתי אם אני יוציא. וזה גם נאמר, גם לאייל. אם אני אבחר להוציא שיר, הוא לא יצא סתם. תהיה שם אמירה שהיא גדולה מסך חלקיה, ויש שם תיקון, ויש שם חסד. העובדה שאת בכלל מחפשת את התיקון הזה, למה את צריכה לעזור לו לתקן? למה את צריכה להכשיר במובן מסוים את מעשיו? יש הבדל גדול בין להכשיר מעשים של מישהו, להגיד זה היה בסדר, לבין לתקן. אז בעיניי, החוסר דיוק, הסלפי, עכשיו אני רוצה, המודה, שאני תמימה, הם אותם נורא תמים, כי אני בטוחה שרואים את הכוונות שלי, הם ישמעו את השיר, הם יראו מה יהיה, ואז הם יבינו. אבל יש דרך. זאת אומרת, היה פה משהו כל כך אלים. אני לא הרגשתי שהפמיניסטיות האלה שמגנות על ה... שדמם, אני יותרתי, כאילו אני, פתאום התחלתי להאמין בזה, רגע, אולי אני עשיתי משהו. אני עשיתי משהו? אני פגעתי במישהו? שנייה רגע. אני, יש בי איזה משהו שאני מודה שאולי הוא לא קשור למציאות ולעולם הזה, שרוצה סוף טוב, שרוצה תיקון, שרוצה סוף טוב. יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שזה גם לא יהיה, ואם זה לא יהיה, אז גם לא יהיה שיר. תיקון לאייל או תיקון... תיקון לעולם. גם לבנות האלה, וגם לאייל, וגם לעולם, דרך מוזיקה. ודרך עשייה שקשורה למוזיקה, שאני עוד פעם, אני לא מדברת עליה, כי עוד פעם, אם היא יכול להיות שהיא לא תקרה, אם היא לא תקרה, אז לא יהיה. בגלל זה הפמיניסטיות האלה שקוראות לעצמן, אני לא חושבת שהן אוהבות נשים, אני חושבת שהן שונאות נשים. כי לסכול אישה אחרת בשם הגנה על אישה, איזה רעיון, ובאמת, אני לא צריכה, אולי אני צריכה, את יודעת משהו, כי אני עושה הכל בסתר, אבל הדברים שאני עשיתי למען נערות בסיכון, למען נשים מוכות, למען אפילו חלקות באנורקס, שאני עושה ביום-יום שלי, עשייה בפועל כדי לחזק נשים, עם כל הכבוד, אני בספק אם בריוניות המקלדת האלה עשו רבע ממה שאני עשיתי. תנוחו. ואני קורא לה. מירי, תתרכזי. מה המסך? איך נכנסים? מכאן. יאללה, בואי. הפחזנית מבלה אותי. צריכה לבחור איפה לשבת. כן. או בבית של, של בית אלתרמן, של רחל מרקוס ואלתרמן, או בקפה קסית, אוקיי? או בחדר של תרצה, שהיא כותבת בו את השירים, או בבית של המאהבת צילה בינדר. שמרי נפשך, אורך שמרי, שמרי נפשך. בואי נדבר רגע על הקורונה. איך עבר עלייך? מה שהיה לי קשה בקורונה זה הבידוד, שהייתי באמת... עד שאני כבר בבית, עד שכבר אימא לא עובדת ובבית, אז לא להיות עם הבנות שלי, זה היה פשוט נורא. וגם המגע. זאת אומרת, יצא שלא... הרגשתי שאם מישהו לא יחבק אותי, שזה מצחיק, חבקנית וזה, זה כאילו, זה באמת עליי. אני הרגשתי שאני אמות, לא מקורונה, אני אמות מחוסר מגע. שוב הולכת ברוטשילד, לא אכפת לי.
בכלל, השנה וחצי האחרונה. נורא. שנה וחצי קשות נורא. זה כמו מאני דיפרסיה של... פתאום אתה בא, הכל סולד אאוט. פתאום אתה בא, אין הופעה, מבטלים הופעה. אנשים... כל ההתנהלות של קהל היא מאוד מוזרה. היא די של רגע אחרון, כי פתאום אנשים יוצאים מבידוד. אפשר ללכת להופעה, אי אפשר. פתאום הילד נכנס, אתה מבטל. פתאום, את יודעת, כאילו, זה להיות אומן בתקופה הזאת, זה לא שפוי. טיפה טיפה אני חוזרת לעצמי. מה שעשה לי כן טוב, זה הבלתי אמצעיות. הופעתי בבתים. אני לא מפחדת להופיע, אומרים לי, הופעה מול 20 איש עכשיו, בלי קשר לקורונה. פתח, פעם בחיים הייתי עושה את זה. זהו, בפעם הראשונה שהיא הופעת מול 20 איש, איך זה הרגיש? זה היה מוזר, זה היה כמו להופיע, זה היה הרבה יותר מרגש ומפחיד, כאילו, מביך כמעט. אבל אז, זה כמו להופיע בסלון. כאילו, חזרתי לילדה. זה להופיע בסלון. זה להופיע בסלון, זה נכון. סלון של אנשים מאוד עשירים, אבל סלון. את מתנגדת חיסונים? לא, אני לא מתנגדת חיסונים, אני, אלוהים, אני שוכחת שאני אדם ציבורי. אני שוכחת שיש מצלמות, אני שוכחת שאני ברדיו, אני שוכחת. בגלל זה אני כל כך טובה בריאליטי ומזמינים אותי כל הזמן, כי זה כזה נורא כיף, כי אני שוכחת, ואז אני לא חושבת לפני מה שאני... אני לא נועדתי להיות בן אדם ציבורי, כי אני... בשביל שלשול מילולי, אני רק... עכשיו, אני עשיתי חיסונים, אני גם חליתי בקורונה, לאורך ההיסטוריה, מגפות חוסלו על ידי חיסונים, נקודה. עם זה אי אפשר להתווכח. היה בעבות שחורות, היו דברים שאינם יותר. וכשהתחילו פתאום לא להתחסן, פתאום חזרה חזרת, פתאום חזרה... זה לא נעלם, יש חיסונים. לגבי החיסון הזה ספציפית, הוא עוד מאוד טרי, צריך לבחון אותו. אנחנו עכברי מעבדה. לא, את עוד פעם, זה מה יהיה, מירי? לא, אנחנו ראשונים בעולם. כן, אבל להגיד עכברי מעבדה, זה כמו לתת את הדלק למתנגדי חיסונים. אנחנו עכברי מעבדה, למה צריך לנסות עלינו? אני מקבלת את הניסוי עליי, אין לי בעיה עם זה. אני רק אגיד... אני סומכת על השם. אני רק אגיד פשוט ליחסי ציבור שלך שעומדים כאן ומצקצקים בלשונם. שאני בסך הכל רציתי לשאול לא באמת על ההתנגדות לחיסונים, אלא איך יכול להיות שפעם אחרי פעם את מחוללת שערה מסביבך. בטעות, כי אני לא בן אדם שחושב על דברים, על מה שהוא אומר. אבל what you see is what you get. בואי נדבר על האקס פקטור. אני חושבת שזה שולחן שופטים הכי מרהיב שהייתי בו, כי בדרך כלל יש איזה איזון של כל מיני סוגים של אנשים, ויש אחד, שניים שהם נורא בולטים. פה זה שולחן שיכול להספיק אם אתה מפרק אותו לכמה שולחנות. אפשר לחלק. שאלה עם שולחן שופטים כזה... מדברים על... יהיה עבודה קשה מאוד לאורך. זהו. מה, אתם משאירים בכלל מקום חמצן למתמודד? כלום. גם לאחד לשני. את מי אתה לוקח מדבר להישרדות? מה לשאול אותך? אותי? כן. איך אני לא אוכל לא לאכול פה עד הצהריים, אני לא אוכל לא לאכול. דווקא בגלל זה, כדי לשמוע כל העם את התלונות. היא בוכה כשהשמש שוקעת, אז איך אתה יכול לקחת אותה להישרדות? רבים, הולכים מכות, מקמים, עומדים. כזה, עם נוצות. עם מלא נוצות ונוצות. מלא נוצות, חייבים נוצות. יש עוד איזה נושא ששכחתי? התחממות הגלובלית. אולי אני אגיד משהו ש... התחממות הגלובלית? שלא ממחזרת או משהו, ואז יחסו אליי גם. בבקשה. זה דבר שאתה התחלת לבימה. יא בנתי זהרה, וחדי עלה.